צהריים טובים לכולם ולכל מי שמצטרף אליי למצגת היום. אני שמח שאתם הצטרפתם אליי. אה, אני אתחיל בזה שפנה אליי מנהל רכש באחת החברות, ואמר לי שהוא לא ישן טוב בלילה. ושניסיתי, שאלנו אותו למה אתה לא ישן טוב בלילה, והתשובה שלו הייתה שאין לו מושג מה קורה מבחינת תוכנה, הוא לא יודע על מה הוא משלם, והוא מאוד מודאג. הוא מרגיש שהוא משלם על תוכנות מאוד יקרות שבמקומות רחוקים, לא בישראל, על מפעלים שיש לו בקוריאה ובדרום אפריקה, ואין לו מושג מה קורה. זה יהיה נושא המצגת שלי היום. יש למטה תיבת צ'אט, תוכלו לפתוח ולשאול שאלות. אני אהיה זמין לשאלות ונשמח לענות על השאלות שלכם במהלך ההרצאה. אז צהריים טובים. אני עובד בחברת OpenLM, אנחנו חברה ישראלית שקיימת כבר יותר מ-15 שנה, אנחנו יושבים בנתניה. נאמר במקורות יעללך זר, ואם אתם תשאלו את ChatGPT או גוגל ברד, מי החברות המובילות בעולם בתחום ה-SLM, שזה Software License Management, אתם תגלו שאנחנו, חברה ישראלית, התברגנו בחמישייה המובילה בעולם, לצד חברות גדולות ומובילות, וכמה דברים שאפשר לטפוח על הכתף ולהתגאות בהם. הדבר הראשון שאנחנו שקועים, מה שנקרא טרנספרנט, אנחנו עובדים בשקיפות מלאה, נותנים ללקוחות שלנו את כל המידע על המחירים, על הדוקומנטציה הטכנית, הכל גלוי, אפשר לדעת מה אנחנו עושים, פשוט להיכנס לאתר ולראות את זה. דבר שני, שבשבילנו תחום ה-SLM, תחום ניהול התוכנה, זה לא עוד תחום, אלא התחום בה"א הידיעה, זה התחום שאנחנו מובילים בו, מתמחים בו, זה תחום העיסוק היחיד של החברה. אז עכשיו בוא נדבר איתכם ואיתכם, יש לי כאן לא מעט אנשי רכש, על האתגרים שיש לכם, אנשי ונשות הרכש, בכל הנושא של רישוי תוכנה. הראשונים שאנחנו מדברים עליהם זה אנשי ההנדסה. זה יכול להיות מנהלות, מהנדסות, מנהלות פרויקטים, שהן זקוקות לתוכנות הטובות ביותר לתחום ההנדסה. הן זקוקות ל-SLA הכי טוב, לכלים הכי טובים, הם רוצים אותם בזמינות גבוהה, ומה שחשוב להבין, שאם האנשים האלה אינם עובדים, החברה שלכם פשוט מפסידה כסף. מהנדסת שיושבת ללא תוכנה ואינה עובדת, מפסידה פשוט כסף. גוף אחר שחייבים להכיר והוא חלק מהמשחק פה זה אנשי ה-IT. הם לא תמיד מעורבים בהחלטה מה לקנות או איך לקנות, אבל הם תמיד חייבים לדאוג לזמינות התוכנה ולזמינות המשאבים כמו שרתים. יש כאן איזשהו משהו שאני הצהבתי אותו, שאם לא משתמשים בתוכנה והארגון משלם על תוכנות שהן לא בשימוש, זה לא פעם בא מהתקציב שלהם. אנשי ונשות הרכש, זה חלק גדול מהקהל שיושב מולי. אתם רוצים לדעת האם לשלם עבור תוכנה כן או לא. אתם רוצים לדעת בצורה מאוד מדויקת אם צריך לשלם לספק כזה או אחר על תוכנה. תראו, רכב זה דבר יחסית פשוט. אפשר לבדוק את הקילומטראז' בתחילת השבוע, בסוף השבוע, בתחילת השנה או בסוף שנה. אבל איך אנחנו יודעים אם הצוות ה-HR ישתמש בלינקדין, או אם אנשי הפרויקטים ישתמשו בתוכנת הפרויקטים? זה לא תשובה כל כך פשוטה, ותכף נבין איך אנחנו מגיעים למצב שאתם ואתם, אנשי הרכש, אין לכם כלים טובים ואין לכם בכלל ידע על השימוש בתוכנות. אז איך הגענו למצב הזה? קודם כל, יש כאן ספקי תוכנה רבים, שונים ומגוונים, ולכל אחד יש את התצורה שלו, את הדוחות שלו, את הפרמטרים איך שהוא מדרג את זה, ועכשיו אתם צריכים לעשות סלט בכל החבורה הזאת, ולהבין מי נגד מי. אם לעשות את זה, אפשר תמיד להקשות, אז גם יש סוגים שונים של רישוי. יש רישוי שהוא בא בצורת דונגלים, יש רישוי שבא בצורת named license, יש רישוי ברשת, המגוון כאן הוא רב וגדול. עכשיו, בשנה או בשנים האחרונות אנחנו עדים לרישוי שהופך להיות רישוי רשת, מה שנקרא Network Licensing. מבלי להיכנס לעובי הקורה עדיין,
אנחנו יכולים לומר שאנחנו מגלים כמה תופעות עם כל הניסיון לכאורה כזו לשיפור, שזה לכאורה מפשט את התהליך. מצאנו מצבים שאנשים שהקצו להם רישיון פשוט עזבו את הארגון ואף אחד לא שם לב. ותופעה אחרת לא פחות מעניינת היא שאנשים לא מחזיקים את רמת הרישיון שהם זקוקים לו, שהרישיון שלהם הוא לא מתאים, או פחות מדי או יותר מדי, וכל דבר יש לו מחיר כלכלי. עכשיו, אתם, שאתם יושבים שם במפעלים שלכם, צריכים לקבל החלטות. לחדש רישיון, לא לחדש רישיון, לקחת רישיון שמי או ELA, שזה רישיון ארגוני. אז איך מקבלים החלטות כאלה? כן, אפשר גם לשאול אותי שאלות, למי ששואל. אז איך אנחנו מחליטים? אין ברירה אלא ליצור מכנה משותף. ליצור מכנה משותף שכל האנשים בארגון, אם זה המנהלים, אם זה אנשי ה-IT, אם זה אנשי הרכש, פשוט יוכלו לדעת בצורה עדכנית מה וכמה משתמשים בתוכנות שלהם. ועל רגל אחת זה בדיוק מה שאנחנו עושים, קראתי לזה מרכז שליטה ובקרה. אנחנו לא, ממש לא משנה לנו אם זה רישיון בענן או רישיון בדונגל או כל שיטה שונה ומשונה. כפי שאמרתי לכם קודם, זה התחום העיסוק העיקרי שלנו. אנחנו יודעים לקחת את כל הנתונים האלה מכל שרתי הרישוי השונים וליצור תמונה אחודה עבור מקבלי ההחלטות. עכשיו, זה רק דוגמה קטנה על כמות רישיונות הנדסיים שאנחנו מטפלים בהם. מי שמכיר רישיונות הנדסיים, יש כאן רשימה גדולה, זה לא נכנס לי לשקף אחד. אז למי שדווקא אינו עובד רק עם רישיונות הנדסיים, אני רוצה להציג לכם אולי שמות אחרים שאתם מכירים, ופה אני אשאל אתכם שאלה. התוכנה שאתם מכירים, מייקרוסופט אופיס, תוכנה שיש בה המון ארגונים, תוכנה שלכאורה כולם משתמשים בהם, אתם יודעים כמה אנשים לא משתמשים בתוכנה? כשאני אומר לא משתמשים, אני לא אומר שחנן משתמש מעט, אני מדבר על אנשים שלא פתחו את התוכנה בכלל. יש למישהו רעיונות, אני רואה כי מישהו נתן 2%, זה קצת אופטימי, טיפה יותר. עוד קצת לנסות, לא, זה פה, לא להגזים. הכלל האצבע הוא שבין 5-7% מהעובדים שלכם פשוט לא משתמשים בתוכנה בכלל. עכשיו, אם אני גם הצבתי את מייקרוסופט ויזיו ופרוג'קט, כאן הסיפור הרבה יותר מעניין. כאן אנחנו מדברים על רמת שימוש של 40%, 40% מהאנשים אינם משתמשים בתוכנה. עכשיו בואו נתרגם לכם את זה. קניתם חבילה של 500 רישיונות, נתתם להם, לאנשי הפרויקטים, 500 רישיונות של מייקרוסופט ויזיו או פרוג'קט, מתוך 500, 200 לא משתמשים בכלל, לא פותחים, לא נוגעים, כסף שפשוט הולך לפח. עוד שמות שאתם רואים כאן, אם זה לינקדין וסיילספורס, גם באדובי פוטושופ, שהיא תוכנה מאוד יקרה, רמת שימוש, 60% משתמשים, 40% לא משתמשים. עכשיו תראו, אני לא צריך לספר לכם דשבורדים, לכולכם יש דשבורדים, אם זה בתוכנות שלכם, אם זה בפריוריטי או בכל תוכנה אחרת, יש דשבורדים. אני ברשותכם רוצה להציג פה שני נתונים שהם פשוט מעניינים כדי להסביר לכם, להמחיש לכם את המשמעות של אי שימוש בתוכנה. קיבלתי כאן אישור להראות ריצה שעשינו, ויש כאן לכאורה איזשהו דוח שבא ובודק שימוש במשך שנתיים על איזשהו מפעל בברזיל שלקח תוכנה לסימולציות הנדסיות. הרצנו בדיקה ללקוח, ומסתבר שבמשך שנתיים 11 רישיונות לא נעשה בהם שימוש בכלל. זאת אומרת, אפס. השימוש היה אפס. אז מה המשמעות? לא אלפי דולר, עשרות אלפי דולר שולמו לספק על תוכנה שאף אחד לא נגע בהם. אז מצד אחד אנחנו מבקשים מהעובדים לחסוך בכל מיני דברים, אבל מצד שני אנחנו מוציאים עשרות אלפי דולר, אותו ארגון מוציא, עשרות אלפי דולר על תוכנה שאיש אינו נוגע בה. עכשיו, תשימו לב רגע לדוח הזה, ואני אעשה לכם את זה בהיכרות מהירה. אם תסתכלו על הגרף, תראו שיש, אני אפרש, מצד שמאל, אם אתם מסתכלים על הקו הירוק, יש קבוצה של אנשים שמשתמשת בצורה מאוד מאוד משמעותית, 70 אנשים, ואחר כך יש איזושהי ירידה, והקו הכחול המקווקו בא ואומר שכל מי שנמצא מימינו
הוא כבר לא ממש משתמש בתוכנה, ואנחנו לא פוגעים ב-quality of service. עכשיו תראו את החברה הזאת, תזכרו רגע את הדוח הזה. מה המשמעות של הדוח הזה? יש כאן 50 רישיונות שאינם זולים, ואתם רואים שיש קבוצה קטנה שמשתמשת, ויש איזושהי נפילה וזנב מאוד ארוך. כל מי שנמצא מימין לקו הכחול המקווקו, אינו משתמש בתוכנה. 60% מתוך 50 רישיונות הנדסיים מאוד יקרים, 30 איש או 60% אינם משתמשים כלל בתוכנה, והמשמעות של הקו הכחול המקווקו, שפשוט אפשר לא לשלם, להפסיק לקנות את אותם רישיונות, לא תהיה פגיעה באיכות השירות, אף אחד לא ישים לב אפילו, והארגון שלכם יחסוך לא מעט כסף. אז הצגתי את התוכנה, ובגדול באמת ברמת high-level מה אנחנו עושים, ורק לעבור לשקף הבא, ואומר לכם ככה. לכם יש יתרון גדול, אנחנו נותנים תמיכה מסביב לעולם 24 שעות ביממה, 6 ימים בשבוע. אני שמח לומר שאנחנו נותנים תמיכה אנגלית, צרפתית, ועבורנו כל הישראלים גם בעברית, אז זה איזשהו יתרון עבורכם לא קטן. אז בואו אני אשים את הפרטים שלי ואני אשאיר מקום קצת לשאלות, ובואו נראה איזה שאלות אנחנו כאן מקבלים. דקה אחת. שנייה, אני רוצה להתחיל לקרוא את השאלות. אני מנסה להסתכל על השאלות, בסדר, אוקיי. אני רואה כאן את השאלה, פשוט אני אתרגם, אני אעשה את זה ככה בצורה זריזה. שאלה, האם יש לנו איזו, נסגור את זה, האם יש לכם איזו ואם כן איזה? אז יש לנו כמה וכמה סרטיפיקטים, יש לנו ואישורים, יש לנו איזו 2701 בנושא של אבטחת מידע, וכן, אנחנו תומכים ב-GDPRS, כן, אכן אנחנו, יש לנו נושא של מוסמכים באיזו. אוקיי, יש כאן שאלה כזאת. נתקלנו במצב שעובדים עזבו, והמשכנו לשלם עבורם על רישיון. זו תופעה שאנחנו מכירים אותה. זה גם מתקשר להערה שהייתה לי על רישוי ברשת. משתמשים בתוכנה שלנו עם היכולות שלנו, סביר להניח שמקרים כאלה לא יקרו, וברגע שאנשים לא משתמשים בתוכנה, אנחנו מיד נרגיש בזה, התוכנה תרגיש בזה, ותדווח לכם שפלוני לא משתמש, ואם הוא עזב תוכלו גם להפסיק לשלם בגינה. שאלה נוספת, כן, שאלה מאוד ישראלית, אנחנו חברה ביטחונית, ואנחנו לא יכולים לעבוד בענן ודברים מהסוג הזה, אז יש לנו כמה אפשרויות, כמובן ענן אמריקאי, ענן אירופאי, ואפשרות לעבוד און פרם, כלומר כל החישובים נעשים באותה חברה ביטחונית, שום דבר לא יוצא החוצה, מאובטח לחלוטין, יש לנו לא מעט לקוחות ביטחוניים ברחבי העולם, שמשתמשים באפשרות לנושא של התקנה און פרם ולא בענן. האם יש לכם אפשרות להתנסות כן, יש לנו 30 ימים, אתם יכולים לקחת את זה ולהשתמש בתוכנה במשך 30 ימים ללא התחייבות. עוד שאלה, אנשי רכש, כן. האם יש אפשרות לרכוש ולשלם בארצות אחרות? שוב, התשובה היא כן. יש לנו כמה ישויות מלבד הישות הישראלית, יש ישות אירופאית, יש ישות אמריקאית, גם ישות באסיה, ככה שאם יש לכם משרדים או מפעלים שהם אינם בישראל, אתם תוכלו לשלם לא בשקלים. תוכנות, כן. או יש כאן מישהו שהוא שואל שאלה הרבה יותר מקצועית, תוכנות שהן נקראות בוז או בו זמנית, מה שנקרא באנגלית concurrent, יש לנו אפשרות לבדוק אותם ולסגור את התוכנות. סיפר לי אחד המהנדסים, במקרה לפני שבועיים מהנדס סיפר לי, דבר ראשון שהם באים הם תופסים תוכנה. זה נקרא רישיון בו זמנית, שהעובדים תופסים תוכנה. יש לנו אכן אפשרות לראות שאין שימוש בתוכנה ולסגור אותה, מבלי לפגוע בעבודת המהנדס או המהנדסת. אוקיי, שאלה, בואו נראה עוד שאלות, שאלה אחרונה, כמה כסף אתם חוסכים? שאלה מאוד חד ולעניין. כלל האצבע מדבר על כ-15% של חיסכון.
יש לנו באתר האינטרנט טבלת ROI, אתם יכולים להיכנס לאתר ולראות חיסכון, ולפי זה לראות כמה תחסכו בתוכנה. עוד שאלות, גבירותיי ורבותיי? אז תודה רבה לכם. לפני שאנחנו ניפרד, אני עדיין משאיר עוד כמה שניות את השקף עם הפרטים שלי. אתם יכולים להתקשר, לפנות אלינו באימייל. בהרצאה הקודמת כבר קיבלתי טלפון תוך שעתיים, חברה שהייתה התעניינה בנו, ואני משאיר את השקף, אני יושב כאן עוד כמה דקות לשאלות, ואם לא יהיו שאלות אז אני אגיד לכולם חג פסח שמח. בימים אלה קשה לומר, אבל לפחות שיהיה לנו כולנו חג פסח ושמח עד כמה שאפשר, ואני פה עדיין ממתין לשאלות. אני רואה שהתגיעה עוד שאלה, אם אנחנו יכולים לתת תמיכה בספרדית. אז התשובה היא כן, יש לנו אכן תמיכה בספרדית, יש לנו צוות מגוון, וגם דוברי ספרדית יש לנו לשוק הספרדי והשוק בדרום אמריקה. אז תודה רבה לכולם, וחג שמח לכולם.